רואים פה כבר אחרי הפצצות והפגזות, מה שנשאר זה זה. זה פרשם שובר ימינה ומוביל לתוך שטחנו. זה התחיל שיש ירידה כלפי מטה, בסדר? שכבר מראה על מינור. ועם זה חפרנו קצת, והגענו למצב שהביר הוא קטן וצר. עכשיו אני אראה איזה ביר למעבר לבן אדם אחד, שתיים. אנחנו נמצאים בדרום רצועת עזה. מה שאנחנו רואים פה זה אחת מבין עשרות מנהרות. המשימה שהגדוד קיבל זה לסכל את הפיגוע הזה ולהשמיד את כל התשתית של החמאס בנקודה הזאת. בנוסף, המבצע כולל השמדה מסיבית של כל תשתית המנהור של חמאס בכל רצועת עזה. וצהל יגיע לכל נקודה וכל מנהרה שהחמאס מנסה, רוצה ועושה כדי לפגוע בתוכנית מדינת ישראל. אתה רואה את השמאלה כזה? כאילו כניסה למשבח עם העמודים האלה המוזרים? שראינו זה עכשיו זה פיצוץ של השמדה של מנהרת תופת שהובילה מפאתי הצפוניים של בית לאיה ועד ליישובי הדרום, נתיב העשרה. זו המנהרה הראשונה שהשמדנו ונמשיך בדרך הזו עד שנשיב את הביטחון לתושבי הדרום, גם מעל הקרקע וגם מתחת לקרקע. תפריד כל בלילה התפוצץ פה מחבל. במהלך האירוע לוחמים של הצנחנים ירו על המחבלים, תוך כדי הירי התפוצץ מטען שכתוצאה ממנו נפגע אחד החיילים במצב קשה. לאחר סריקות התגלה פה במקום פיר שאנחנו אפשר לראות אותו, פיר שמוביל למנהרה, מנהרת לחימה של החמאס. בהמשך אנחנו גם נשמיד את הפיר הזה ונמשיך לאתר פירים נוספים. הרבה הערכה על העשייה, יש לנו עוד הרבה מה לעשות כאן. לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט.
כדי, יש בסדר, חבר'ה, לא יודע. אז אדון יד. פרוק אותו. יש. טוב, תוציא לי גלגלת מהגב. שיבטה שלו. נראה לי שכזה. איפה זה הגיע פתאום?